מנסים לעשות סרטון חתונה והזוג לא מפסיק להציק? מנסים להיפגש והם לא מפסיקים להתקשר? חדש! עיסוק יובנב, מעסיקים זוגות משנת 98, מתחייבים להפעלה מלאה שתיתן לכם את השקט שאתם כה צריכים. השירות ניתן בשלושה מסלולים, בסיסי, חצי כוח, ונעסיק להם את הצורה. לפרטים עמוד 149 בדפי זהב. זמן לא רב, בממלכה די קרובה גרו להם אלי ונסיכתו אילה. ברכם של השניים הצטלבה במקרה, כי הגורל שיותר חכם משניהם החליט שזה יקרה. מתישהו ביוני, ביום קיצי חם והביל, הוזמנו למשתה גדול כל תושבי העיר. הנסיכה היפהפייה, שכל אירוע חייבת לפקוד, הגיע לנשף בעיקר כדי להופיע ולרקוד. שם היא פגשה את אביר האבירים, נסיך החברים, מגזים המגזימים. הלא הוא אלי, חובב המשתים. השיחה החל לזרום ברחבה שהם כיכבו, ולפתע זה קרה. מבטיהם הצטלבו. היו שם ניצוצות, היו גם מקצוצים. נו. את השאר אתם כבר בטח מכירים. אלי! אלי בלט מגיל צעיר! מה שאני זוכר אותו בגדיל ראש? מילה תמיד רצה להיות דולפין. אלי ידוע בתור מחיה שפה עברית, משפטים כמו ענב הרים, חומה מבזלים, כיסא חד פעמי ויד האלוהים בדבר נשמעים לא הגיוניים לגמרי. אתם יודעים, מי לא נעלי? תאמינו לי, הבחורה הזאת זה לא גבול סיפור שלי. היא צריכה רפואה מחוברת לפלאפון שלה. מילה בפציעות זה כמו אלי והגזמות, פשוט קורה יותר מדי. נו, תגידי להם על אלי, באמצע משחק. על אלי? אלי ידוע באהבתו לחיות. אחי סבתא דאגנית שיש, כל היום מה תאכל, מה תשתה, אולי אני אכין לך משהו, מה עם איזה קפה, קפה קר, קפה חם, מה עם איזה אספרסו, מה עם תה, אולי תה, לא אכפת לי תה, אפשר תה. היה, אבן יערו? יש! תשמעו, זאת הייתה אהבה ממבט ראשון. הם נועדו להיות ביחד. מאז הוא לא עוזב אותה לרגע. תילה, מתה על סרטים. מלא סרטים ראתה מההתחלה עד האמצע. אלי? מספר אחת בארץ בארגון אירועים. דוף 2008, דוף 2009, דוף 2011 עד 2016, חנוכת מקרר 2017. הוא עשה השקה לכל סניף של דומינוס ברדיוס של 15 קילומטר. הילה היא צמחונית. נכון, לולי, כזאת היא בחורה של עקרונות. מסיבך
החזה מהמשק עוד תרי המחוות עוד חמה עוד לא הספיק להתקרר השניצל עוד לא